כמעט שכחת אותי. סגל המחלקה, בני משפחה יקרים, חבריי לספסל הלימודים, איזה כיף שסיימנו. הדרך שעברנו, כל אחד עם עצמו, הנה דרך ארוכה עד לקבלת התעודה היום. הדרכים שלנו שונות ומגוונות, אך מחבר בינינו דבר אחד, למידה במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה בבן גוריון. כולנו הגענו עם מחשבות ותהיות לתואר. מי יהיו החברים שלנו? מה נלמד? האם נהנה? מתי נצא לברקה? מה יהיה השכר דירה שלנו? והאם נצליח לשלב הכל ביחד? אספר לכם שאני באתי לבן גוריון מפוחדת. המורות שלי מהיסודי ועד התיכון אמרו לי שאני רואה את העולם בשחור ולבן, שאני צריכה להתחיל לראות כמה גוונים של אפור. המורה שלי בארצות הברית אמרה לי שאין סיכוי שאצליח ללמוד משום שאינני מתמידה מספיק. בעוד המורה שלי לפסיכולוגיה בתיכון אמרה שכישורי הכתיבה שלי לוקים בחסר. בקיצור, לא הקינדר הכי בואנו. אז החלטתי להוכיח לכולם אחרת ונרשמתי לתואר ראשון בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה בבן גוריון. חוויה זו הייתה מאתגרת. בשנה א' נבהלנו מהוגים כמו מרקס וובר ביסודות הסוציולוגיה. בתולדות האנתרופולוגיה לא הבנו מדוע אנשים מעבירים אחד לשני ראשים של אויבים או מתנות חסרות ערך על מנת לקיים יחסים שבטיים טובים. בשנה ב' החברה הישראלית פילחנו את החברה ולמדנו על היחסים בחברה שלנו, ערערנו על הקיים. ניסינו להבין כיצד הבניות אלו באות לידי ביטוי באמצעות שיטות מחקר איכותניות וכמותניות וגם בקורסים השערתיים נוספים שבהם השתתפנו. לבסוף, בשנה ג' למדנו תיאוריות מתקדמות של הוגים ובחרנו לחקור נושא מחקר מגוונים וקטנים כחלק מהתנסותנו בכתיבה מחקרית בסמינריונים שלנו. היום, כבוגרת המחלקה לתואר ראשון וסטודנטית בה לתואר שני, אני יכולה לומר שאני הוכחתי לכל המורים בעברי אחרת. אין ספק שלמדתי המון מהמרצים ומכם חבריי לספסל הלימודים. שמחתי לחלוק איתכם מחשבות, תיאוריות, ספקולציות. תודה שהשארתם אותי. איזה כיף שלמדנו את הצורות מחשבה ופיתוח אישי ונהננו בדרך. כל זה כדי להתקדם לשלבים הבאים שלנו, כל אחד באשר הוא. אז לסיכום, חבריי, עברנו לא מעט. סיכמנו, מרקרנו, הדפסנו, תהינו, חשבנו והרערנו. בקיצור, עבדנו קשה להגיע ליום הזה. תתרפקו על הרגע שמקריאים ומקרינים את שמכם ושמות חבריכם, משום שמעטים הרגעים בחיים בהם אנו עוצרים להוקרה שלנו ושל אחרים. מזל טוב לכולם. תודה רבה לסטפני. הדובר הבא שלנו הוא דובר בשם תלמידי ה-MA, הבוגרים שלנו, אלדד לוי, שעושה דוקטורט באוניברסיטת אוסטין שבטקסס. וואו.